שבת וראשון יש לנו ראש חודש. שעה טובה ומוצלחת. חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות. אלול, אני לדודי ודודי לי. חודש אלול, אלול בארמית, ושם כתוב בפרשת מרגלים, שם כתוב שהמרגלים, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה, שלח לך אנשים ויתורו את הארץ. ויתורו את הארץ, תרגון אונקלוס מפרש, ויעללון יתרעה. ריגול ויעללו. אלול בלשון ריגול, חיפוש, ביקורת, בדיקה. אדם צריך לחפש ולחטט ולנסות לראות מה הוא יכול לתקן, במה הוא יכול לעשות את עצמו להיות אדם יותר טוב, יותר שלם, יותר מושלם. לא להסתפק במועט, לא להישאר עם הרגלים הישנים שלו ולהישאר איכשהו, וזה מה שאני, זה מה יש. ברוך השם, אח שלי, יש אנשים יותר גרועים ממני. אני מת על המינוח הזה. יש אנשים יותר גרועים ממני. כן. אני אשאל רק שאלה אחרת. האם זה גם מספק אותך בענייני העולם הזה שיש אנשים אחרים יותר גרועים ממך? אין לך בית, אחי. בוא נראה. יש אנשים שגם... תגיד שאין להם ספסל לישון, אתה תפסת ספסל טוב. זה תירוץ. יש מישהו שבאמת כזה ברמה, שוואלה, הוא רואה את זה כמו רבי עקיבא, שראה שלא יש קש ולשכנים גם קשן. בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. אמר אחד מגדולי האדמו"רים, בשמיים ממעל. בענייני שמיים תמיד תסתכל למעלה. מי יותר גדול ממך תנסה לשאוף לשם. על הארץ מתחת, בענייני העולם הזה תמיד תגיד, מה, יש אנשים שגם את מה שיש לי אין להם. בשמיים, עניינים של שמיים, תמיד ממעל, תנסה להגיד, וואי, איפה אני, תראה איפה יש אחרים. לא בקטע של ייאוש, בקטע של לרצות, לא, יש אנשים בחיינים. אני דפוק, אני... מה אתה מספיד את עצמך? מה אתה מבלבל את המוח? תעשה מה שצריך לעשות. תעשה מה שצריך לעשות. אתה לא מספיק טוב? תהיה יותר. תנסה להתאמץ, תנסה לעבוד, תנסה לעמול, תנסה להשקיע. אתה לא יכול לשבת בחיבוק ידיים ולומר, וואי, מה אני אעשה? זו לא תשובה. אני לא מאמין שאדם באמצע הים נתקע והוא טבע ויגיד מה אני אעשה. הוא לא ישאל מה אני אעשה, הוא פשוט יעשה. כי הוא מבין שאם הוא לא יעשה, הוא מת. אז זה כבר אינסטינקט. מרוב שהיצר החיים זה היצר הכי חזק שיש בעולם. שיש לך יצר החיים פועל בך, אתה לא רואה בעיניים. אתה תעשה הכל בלי מחשבה בכלל, זה אוטומטית. אתה תעשה הכל ואתה תשתולל ואתה תקפוץ ואתה תחפש כל אמצעי של מילות רק לצאת מהמים הזדונים. למה? כי אתה מבין שזה חיים. כי הם חיינו ואורך ימינו. רבותיי, אם אדם יבין שתורה זה חיים, גדולה תורה שנותנת חיים לעושיה, צדיקים נקראים אפילו בדתם חיים, והרשעים אפילו בחייהם קוראים מתים. תדע לך דבר אחד, שאתה היית מתאמץ ומשתולל ועושה הכל כדי באמת להגיע אל הדרך הנכונה.